יש משהו בישראל שאין באף מקום אחר. יש משהו באוויר, משהו בהרגשה. משהו שנותן לאנשים לצעוק עליך בשנייה שאתה יורה מהמטוס. הלו, ילדה, בואי רגע. בואי. יש לישראלים משהו מאוד ישראלי. אבל מה הכי ישראלי? הכי ישראלי זה חוצפה. בדיוק כשאתה מתחיל שיחה... מה זה, צלמים פה? איזה קטע. הכי ישראלי זה לתת באהבה. כן. הכי ישראלי זה לאהוב את הטבע. היי, תיזהר על הקפה. מספיק לי. אבל הכי ישראלי זה לדבר בלי לחשוב מה יגידו. הכי ישראלי זה לזכור מאין באת ולאן אתה הולך. להמציא, לפתח, ליזום. הכי ישראלי זה להתבטא בחופשיות. זה להרגיש בטוח בבית שלך. זה גם לאכול על הדרך. זה לעבוד קשה בשביל מה שחשוב לך. הכי ישראלי זה להגיד אחי. כן, אחי. הכי ישראלי זה? אליי. הכי ישראלי זה לשמור על מסורת. זה מה שהביא אותנו לפה. זה לדעת שאתה אף פעם לא לבד. הכי ישראלי זה לחשוב על כל בן אדם זר כמשפחה. היי! מה קורה? I don't even know who this is.